תראה שבא אביב. כתבה ריקי זקן. עוד יום יעבור, את ימי הקור תשאיר מאחור, ותראה שבא אביב. עוד יום יעבור, ישקיח ענן אפור, ברק ורעם יעצמו עיניים, ותראה ציפורים עפות בשמיים. עוד יום יעבור, תרגיש גיבור ותקשיב לבוא אביב. כל חדש ילווה אותך, והכל מלא שמחה אומר לך, עוד יום יעבור ותשכח. ומשמיים פרח עליך יצנח, ופרפר עליו מונח, קטן צוחק ומרפרף, מציץ אף, חולף. עוד יום ותשכח מהחורף. שיר לחרצית. כתבה ריקי זקן. חרצית מתעוררת, כבר לא ישנה. חרצית ראשונה, צהובה וקטנה. חרצית מבשרת עונה. בשדה חרוש ליד הבית, ליד שיבולת ועץ הזית. החצב יבש, הרקפת בישנית, וצומחת החרצית. חדשה בשכונה, חרצית עדינה, צומחת בשדה חרוש, בשקט חביב. בשקט מגיע אביב. בלון פורח. כתבה ריקי זקן. הביטו, אני אף. בלון ענק נושף לרוח, בלון ענק צבעוני, מתחתיו בתוך סל, הנה אני. משקיף על העולם, מלמטה העולם משקיף עליי. היי, אתם שומעים? הנה, זה אני, בתוך הסל, מתחת לבלון הצבעוני.
כך או כך, הכל נסלח. בן, אם ראיתם אותי, ובן, אם לא כל כך. בן כה ובן כך, אני שמח, הבלון שלי פורח. לאן עפים הבלונים? כתבה ריקי זקן. יש מקום אליו עפים הבלונים כשהם עפים. מאחורי ההר הכי רחוק שאפשר, רחוק מכל דמיון מוכפר, עולם אחר מוסתר. העננים שם שקופים, ולשם עפים הבלונים, כשהם עפים כמו בועות מתופפים בשלל צבעים. מעבר לשדות רחוקים יש חיצים מחוקים, לשם עפים הבלונים כשהם עפים. הם לא עובדים בחלל חיצון, הם לא הולכים לישון, רק נחים מנופחים בשמיים מרחפים, ברוח הם רוקדים. מזדנבת רוח בין עננים שקופים, מגיעה רוח למעלה ההר, מעיפה בלון מאושר. מצליח לפרוט ענן, להציץ, להתקרב, בשמיים יש בלון אוהב, בצורת לב. מבין ידיים הוא פרח, לשמיים הוא ברח, עם הרוח חלף, ואף לו, אף. בין בניינים, במעבר הבלונים, הכי רחוק שאפשר, אף בלון מאושר. לעולם הבלונים, אשר מאחורי ההר, הוא חזר. כי יש מקום אליו עפים הבלונים כשהם עפים. חלון לאביב, כתבה ריקי זקן. כאשר כל הפצעים יגלידו, השמש תייבש את הנחלים, ורוח נקייה תנשוב בין העלים. נביט סביב, כי בא אביב. ודרור בחלון, וסימפוניית בוקר לוקחת ממך את הטון. גם אתה שר, כמו דרור, מאושר. וקרן שמש נכנסת, עדינה ולוחשת. יום חמים, יום נעים.
הבית סביב. כי בא אביב. כאשר כל מחשבת חורף מתפוגגת, נשכחת כלא הייתה. גם אתה מציץ מן החלון, מעבר לצמרת של עץ האלון. מביט סביב, כי בא אביב. עצים שאומרים, מה אומרים העצים? כתבה ריקי זקן. איך לא ידעתם שהעצים מדברים? כל היום הם אומרים, העצים כאן והם נשארים. איך לא שמעתם שהעצים מדברים? כל היום בין צמרות מתברברים, פסגות ברוח מתבדרים, העצים מבדרים. חשוב שתשמע כל מה שהם אומרים, רק צריך להיות קשובים. העצים מספרים דברים חשובים. על כל עונה הם אומרים אחרת, על כל עונה יש לעצים על מה לספר. ועץ עם עץ מדבר, איך עליו חורף כאילו מיער. ועץ אחד רצה שהחורף יישאר, כי יש עצים שאוהבים חורף. אבל תראה, העצים לא עוצרים, יש להם עוד הרבה מה לומר, והם אומרים. כל יום, כל רגע, בו אתה מקשיב, כל רגע שאת המבט אל העץ, אתה שולח, העץ אומר שהוא שמח. מנשב לו עץ בסתיו, ראה העץ אמר, יש רוח, מעט קר. ובקיץ עץ יבש, כך כובע מבקש, הנה בא השמש. איך לא ידעתם שהעצים מדברים? כל היום הם אומרים, מתברברים, מתבדרים. חרדונים בפסגה, כתבה ריקי זקן. חרדונים רצים בין העצים, לא עוצרים, מגזע אל גזע עוברים. לתת בהם רק מבט זריז הם מרשים. ממהרים אל ענפים גבוהים, מה רואים מן הפסגה? הם לא מגלים. בפסגה הם אדונים, החרדונים, מהפסגה הם
המתבוננים, הם יכולים לנוח שם, עד שיהיה להם חם. אולי בפסגה המרשרשת, מחכה חרדום מזוקן, והוא מספר סיפור ישן, שרק הוא יודע לספר לחרדוני הפסגה. הסיפור גורם לחרדונים להתעורר ולרוץ מהר יותר, מגזע אל גזע. והחרדונים רצים בין העצים, לא עוצרים, ממהרים החרדונים. אביב במרפסת, כתבה ריקי זקן. במרפסת השכנה פרחה השושנה, והנה צב נחמד בין קוצים עובר, נזהר לא להידקר. שושנה ראשונה במרפסת השכנה, ועיניים קטנות מביטות בה מכל פינה. על גבעול צועדת חיפושית קטנה, ואחריה עוד חיפושית, ואחריה עוד אחת. צעדות בין קוצים מהר, נזהרות לא להידקר. שושנה ראשונה במרפסת השכנה, ובה דבורה להתרשם בקטנה מאדום השושנה. מחפשת דבש על המרפסת השכנה, בין קוצים עוברת, נזהרת לא נדקרת. שושנה ראשונה במרפסת השכנה, והתפזרה העננה, שמש בין קוצים באה לבקר, נזהרת לא להידקר. והנה חברה וחבר נפגשים לראשונה במרפסת השכנה. היום נשמח, כתבה ריקי זקן. היום אתה חכם מאתמול, פשוט כי גדלת, זה הכל. אתמול פתרת תרגיל ראשון, היום הגעת לתרגיל האחרון. היום הוא היום, כי אתמול נגמר, מה שהיה אתמול, שם הוא נשאר. אפשר לטחון את האתמול, עדק, לטחון, אחר כך בחול לטמון, ודי, כי היום שמח, לוודאי. אולי אתמול חלף ענן אפור, אך היום בתוך ענן לבן, אפה, ציפור. ובין פרחי אביב, יושבת גברת דבורה, לסוח עם הרפרפר, והם שחים על המתוק, ולא על המר.
אולי אתמול היה רם, והיום הוא נגמר. היום הוא היום, האתמול הובטח, המחר מופרח, אולי הפך פח. אז בואו, מהיום, נשמח. חג אביב, כתבה ריקי זקן. שמש שלי אחת זוהרת, שמש יחידה ונהדרת. שמש מחייכת וענן צוחק נסחף, לבן שמח, אף אף אף, בלי טיפונת, על האף. ציפורים שרות הידד, מבשרות בואו של חג. שמש לי אחת רוקדת, דרישת שלום מוסרת לכל ילדה וילד. פרפרים על ראש כל פרח מבשרים החג שמח. שמש בא, בא שמש, היום נשטף צהוב. וטוב לי, מה טוב? טוב. חג מקושט בפרחים, כתבה ריקי זקן. בחג אביב אצא לי מקושט וחגיגי, אל הגן קורא לי חברי. הגן מקושט בפרחים צהובים, והגן מקושט בפרחים לבנים. נטפס על הגבעה, מלמעלה נשקיף, אל הגן קורא לי חברי. ובגן כולם יצאו להתרוצץ, חיפושית ופרפר וקרפד מקפץ. אגן מקושט בפרחים כחולים, אגן מקושט בפרחים סגולים. ואגן מקושט בפרחים.